שוב בוקר טוב לכולם וברוכים הבאים לוובינר שלנו בנושא Predictive Maintenance בעזרת MATLAB. אוקיי, ובעצם המטרה שלנו היום בעצם להראות איך אפשר להשתמש בכלי המטלאב בשביל לבצע חיזוי של פעולות החזקה או בכלל חיזוי של או שימוש במידע כדי לחזות פעולות עתידיות בעזרת Digital Twin. אוקיי, אז בסוף הוובינר אנחנו נגיע לשהו חלק של שאלות ותשובות. בינתיים יש לכם שאלות, אתם יכולים למלא את זה בחלק של הצ'אט בתוך המערכת עצמה. בצד ימין אתם יכולים לראות חלון של צ'אט ואפשר לכתוב את זה. מומלץ לשלוח את זה לסטאף ולא לכולם, רק כדי שזה לא יבלבל את כל האנשים. מעבר לזה, למידע נוסף, אם יש לכם, אפשר להיכנס לקישור שמופיע כאן בחלק הזה. ובחלק של שוב, בחלום בצד ימין, יש שם handouts, אז בתוך ה-handouts יש את המצגת בעצם שאני משתמש בה בפורמט של PDF, אז תוכלו להוריד את הקובץ ולהשתמש בו לשימוש עתידי, אם תרצו לעבור על השקפים או להסתכל עליהם או כל דבר אחר, אז יש לכם את זה אצלכם. אוקיי? אז בואו נתחיל. אז דמיינו לכם מצב כזה שבו בעצם יש הרי מגוון של שפות בעולם, ושפות, חלקכם בטח מזהים חלק מהשפות האלה, ערבית, לא יודע, תאילנדית, ספרדית וכן הלאה, ויש עוד שפות, כמו שפה של מכונות, שפה של גרפים וערכים וסיגנלים, ואם היה לנו איזשהו כלי כמו Google Translate, שהיה יכול לקחת את הסיגנלים האלה ולתרגם את זה למונח כמו אני צריך עזרה, או אני צריך עזרה, ואחד מהאטמים שלי בעצם הוא נוזל או כל דבר אחר, ואני הולך להיכשל בעוד X ימים, אז זה בוודאי יכול לעזור לנו. אז בעצם המטרה שלנו היום בעצם לראות איך אפשר לעשות משהו שהוא דומה לזה, כן? אז לא לפתח גוגל טרנזלייט, אבל בהחלט לפתח איזושהי מערכת או איזשהו מקרא שעוזר לנו לעשות דבר דומה לזה. כלומר, אנחנו ניקח בדוגמה שלנו איזושהי מערכת שיש לה סיגנלים, מדידות של מערכת, ועל ידי שימוש במידע שאנחנו קולים מתוך החיישנים, ננסה לבוא ולסמלץ או להתחבר למערכת, למדל אותה, ובעזרת אלגוריתם של לימוד מכונה, לראות איך אפשר לחזות כשלים עתידיים. אוקיי? אז אנחנו, הדוגמה שלנו היום היא דוגמה מעולם קצת מכני, שאולי לא מדבר לכולם, אבל הדוגמה היא פחות חשובה, פחות מעניינת, כי זה לא המטרה שלנו להיום. במקרה הזה מדובר על איזושהי משאבה, שיש לה כמה צירים, מאוד דומה למנוע של רכב, כלומר יש פה איזשהו זורם או חומר שנכנס פנימה לתוך המשאבה, והתפקיד שלה בעצם זה לדחוס אותו, להעלות את הלחץ שלו, או להעביר את זה בעצם למקום, ממקום נקודה א' לנקודה ב'. וזה אופן התנהגות של מכונה כזאת, שעובדת בצורה תקינה ללא תקלות. כלומר, יש לנו פה את ציר הזמן, וציר כמות הדלק, או הספיקה שהיא יודעת להעביר החוצה. עכשיו, מכונה או מערכת מסוג כזה יכולה להיכשל בכמה דרכים שונות, למשל איזשהו אתם שנפרץ ומתחיל לנזול, או משהו בציר הרכובה, גל הרכובה שמסתובב בצורה לא תקינה או איזשהו כשל באיזשהו מיסב, או יכול להיות ממש רכיב מכני שאיפשהו בדרך הולך ומתקלקל. אוקיי? המערכת שלנו בעצם משולבים בחיישנים, חיישני לחץ, והמטרה שלנו בעצם לקחת את המידע שמגיע מתוך חיישן הלחץ הזה, ולבנות איזשהו אלגוריתם שמה שיבצע בעצם זה חיזוי של תקלות, כלומר להתריע על מצב המערכת והאם היא תקינה או לא תקינה. Okay? כך זה פחות או יותר נראה כשמרצים את המערכת, כלומר אני רוצה לבוא ולבנות איזשהו מודל של המערכת הזאת, okay? להריץ אותו ולראות בעצם מה, אז בואו נעבור רגע למטלאב ונראה את זה. אז הנה המודל שאני אבנה אותו בסופו של דבר. אני רוצה פשוט להריץ את המערכת, לראות איך היא מתנהגת, ולנסות להזריק סט של תקלות, כמו שהיה קורה במערכת האמיתית. אז תכף זה יעבוד ונוכל לראות את זה. אוקיי, אז הנה המודל המכני, התלת-ממדי של המערכת שלנו, ואפשר כרגע לראות איך זה רץ ועובד. אוקיי, אז הנה פעולת תקינה של המערכת, אפשר לראות שהבוחלות פה מסתובבות, לאורך הציר, ויש פה ששתמים שנפתחים ונסגרים. אוקיי? עכשיו, לתוך המערכת הזאת אני יכול לבוא ולהוסיף למשל תקלות, אוקיי? למשל להוסיף, ופה אני רוצה לקבל, סליחה, פה אני רוצה לקבל את איזושהי אינדיקציה אם המערכת עובדת בצורה תקינה או בצורה לא תקינה. אוקיי? אז בואו נוסיף איזושהי תקלה, אוקיי?
אז אפשר לראות שפה עכשיו יש לה כשל בעצם באחד הרכיבים, ואני אריץ שוב את אותה סימולציה, וננסה לראות האם באמת המערכת מזהה כשל מסוג כזה. אוקיי, אז נושא השיחה שלנו לא הם בעצם נושא של מה זה תהליך העבודה שלנו בנושא של החזקה מונעת או החזקה יזומה, כיצד בונים מודל דיגיטלי או דיגיטל טווין של המערכת שלנו, כיצד בונים מודלים של פרדיקציה, וכיצד בעצם אפשר לעשות שימוש ממידע שאנחנו קוראים מתוך הישנים כדי לאמן מערכת וכדי לבנות מערכת שיודעת לחזות תופעות עתידיות. אוקיי, אז אנחנו מדברים על הנושא של תהליך העבודה של Predictive Maintenance, אנחנו בעצם מדברים על כמה דברים. השלב הראשון בעצם זה להגיע ולהיות מסוגל להציג נתונים שאנחנו מקבלים מתוך החיישנים שלנו. כלומר, לגשת לחיישן, להוציא את הנתונים, לבטא שהוא תהליך של pre-processing, למשל להוריד חיישנים שאינם תקינים, או מידע שהוא חריג, או כל מיני outliers כאלה ואחרים, אבל לנקוד את המידע כדי שיכיל רק את הערכים הרלוונטיים שמתאימים למערכת שלנו. לאחר שיש לנו את המידע הזה, אז בעצם אנחנו משתמשים בשיטות של מודלים של מכונת, למידת מכונה, כדי לפתח בעצם איזשהו מודל שיודע לחזות בצורה טובה התנהגות של המערכת הספציפית שלנו. ולאחר שיש לנו מודל כזה, אז בעצם השלב האחרון הוא לבוא ולבצע deployment, כלומר ליישם או לממש את האלגוריתם הזה בתוך מערכת שחיה בעולם האמיתי. כלומר, או באיזשהו בקר כזה או אחר. אוקיי? אז בהיבט הזה יש בעצם כמה בעיות או כמה אתגרים שצריך להתמודד איתם. למשל, לא תמיד יש לנו מידע זמין על כל החיישנים כל הזמן. אוקיי? לפעמים זה לוקח הרבה זמן או לוקח הרבה אנרגיה כדי לבוא וליישם כאלה חיישנים. כדי להגיע לאלגוריתמים טובים של למידת מכונה, אנחנו רוצים לייצר מצבים גם של כשלים וגם של מצב עבודה תקין של המערכת, ונושא של כשלים הוא בדרך כלל דבר שקשה ליישם אותו, קשה לבדוק אותו, כי אנחנו רוצים שהמערכת תעבוד כל הזמן, ואז קשה למצוא מצב שבו המערכת לא עובדת. והדרך לבוא ולהתמודד עם האתגר הזה הוא על ידי בנייה של מה שאנחנו קוראים לו תאום דיגיטלי. והתאום דיגיטלי בעצם זה איזשהו רכיב סימולטיבי, אוקיי? רכיב שאנחנו מוצאים אותו בשלב על ה-PC שלנו, שבעצם אמור לבוא ולעבוד בצורה כמה שיותר דומה לאיך שעובד המערכת, איך שעובדת המערכת האמיתית שלנו. אוקיי? אז זה בעצם הנושא של תאום דיגיטלי, וזה המטרה שלו, כלומר לבוא ולייצר לנו דאטה סינתטי כדי שנוכל לבוא וללמוד על המערכת. החלק השני בעצם זה שאלה של פיתוח אלגוריתמים, כן? למידת מכונה זה לא דבר הכי טריוויאלי שבעולם, וכאן מטלאב כמובן עוזרת לנו כדי לבוא ולבנות מודלים חדשים ולבדוק אותם בצורה זריזה ומהירה. Okay? כאן אפשר לראות דוגמה לאיזשהו לקוח של MathWorks בעולם, שבא והשתמש בדיוק בשיטות האלה כדי לבוא ולפתח מערכת שחוזה כשל של מכונות מסוג של מסעיות כאלה מאוד מורכבות, של כל מיני גנרטורים ורכיבים מאוד מורכבים, שמשמשים לתעשיית הדלק והגז בעולם, ופה שוב הם בעצם משמשו באלגוריתמים האלה ובתהליך שאני הולך להראות לכם כדי לחסוך ולמנוע כשל של מכונות, כי השבתה של כל מכונה כזאת שעולה כמה מיליון דולרים, ברגע שהיא לא עובדת יום אחד אז זה יכול לגרום להוביל לנזק די משמעותי. אוקיי? אז בואו נתחיל בשלב הראשון של בעצם איך אנחנו בונים תאום דיגיטלי. אוקיי? אז המערכת שלנו בעצם מורכבת, כמו שאמרנו, זו מערכת מכנית שכוללת חלקים מכניים שמסתובבים, נעים, מסתובבים וכן הלאה, וכאן יש לנו את סביבת סימסקייפ, שמאפשרת לבוא ולקחת נתונים בסיסיים של כל מיני מודלים מוכנים, פשוט להתקן אותם מתוך דפי הנתונים וליצור מודל בצורה די פשוטה של המערכת שלנו. לא ניכנס לזה יותר מדי, כי זה פה אני חושב שזה יותר תלוי במה שאתם עושים ומה שחשוב לעולם שלכם, אבל תדעו שיש אפשרות לבוא ולייצר מודל דיגיטלי של מערכת מכנית או הידראולית, חשמלית, או כל שילוב של כל אחת מהסוגים האלה בצורה די פשוטה. במקרה הזה גם אפשר לקבל איזושהי אנימציה של המערכת כדי לבוא ואפילו ללמוד קצת בצורה יותר טובה איך היא מתנהגת ואיך היא בעצם עובדת בסופו של דבר. אוקיי? אז במקרה שלנו בעצם המערכת בנויה ממודל של סימסקייפ, שמכיל בתוכו רכיבים מכניים, מכיל בתוכו רכיבים הידראולים, אפשר לראות פה את כל המערכת ההידראולית שלנו, את כל החלקים של המערכת ההידראולית שלנו, וגם את הויזואליזציה, באנו ויבאנו בעצם מתוך סביבת קאד,
סוליד וורקס במקרה הזה, כדי לבוא ולחבר את זה לתצוגה האמיתית של החלק, ולא סתם לעשות משהו שרירותי. אוקיי? ופה גם אפשר לראות שיש פה גם חלקים חשמליים, אז במקרה הזה יש לנו ממש מערכת שמקבלת מתח, ומייצרת בעצם תזוזה של תנועה מכנית. אוקיי? עכשיו, ברגע שיש לנו מערכת כזאת, אז כל מודל, כמו שאתם יודעים, ברגע שאנחנו מתחילים לפתח איזשהו מודל, הוא אף פעם לא יהיה בדיוק דומה למה שקורה במערכת עצמה. ולכן מה שאנחנו רוצים לעשות זה לבוא ולקחת את המערכת הסימולטיבית שלנו, שמתנהגת פחות או יותר כך, כלומר זאת הצורה שבה המערכת מתנהגת בשלב ההתחלתי, ובשחור אנחנו רואים בעצם את המדידות שבוצעו בעזרת איזשהו ניסוי פיזי על המערכת האמיתית. אוקיי? אז יש לי את המערכת הדיגיטלית, את החלק שבניתי בעזרת סיסקייפ, יש לי את החלק האמיתי שקיים בשטח ואני יכול לבוא ולהריץ אותו ולסובב אותו ולקבל את הנתונים. אז מתוך הנתונים של ההקלטות האלה אני בעצם רואה שיש לי מערכת שמתנהגת פחות או יותר בצורה טובה, כמו מערכת האמיתית, אבל קצת שונה. אפשר לראות פה כמה פספוסים של פיקים וכמה ערכים פה שלא נראים בדיוק אותו דבר. גם המערכת האמיתית, אתה רואה שהיא דגומה והיא לא רציפה וחלקה כמו שהמערכת הדיגיטלית. אז בעצם מה שאני רוצה לבצע זה בעצם לבוא ולבצע חיול או התאמה של הפרמטרים של המודל הסימולטיבי שלנו, כדי שישקפו בצורה יותר טובה את המערכת האמיתית. אוקיי? ובעצם אנחנו עושים זאת על ידי תהליך שנקרא parameter estimation, כלומר אנחנו באים ובוחרים סט של פרמטרים, אוקיי? במקרה הזה סט של פרמטרים כמו דלתה פי 1, דלתה פי 2, ואנחנו בעצם מבצעים חיול של המערכת, כלומר אומרים למערכת, תקשיב, יש לנו שבעת אופטימיזציה, זו התוצאה שאני רוצה לקבל וזאת התוצאה שאני מקבל כרגע בסימולציה, אז בואי ותשני את הפרמטרים האלה או תשחקי איתם, תשתמשי באלגוריתם של אופטימיזציה, בשביל למצוא את הערך האמיתי, את הערך הנכון שלהם, כדי שישקף בצורה יותר טובה, או יתאים בצורה יותר טובה לתוצאות של המדידות בפועל. ולאחר תהליך כזה, אז בעצם בחרנו כמה פרמטרים, שיחקנו איתם, אוקיי? בצורה של, של אופטימיזציה בצורה אוטומטית, ולא שאני משחק עם זה בצורה ידנית, ובעצם אפשר לראות שעכשיו הגרף הכתום בעצם עוקב בצורה הרבה יותר טובה אחרי הגרף השחור, ובעצם יש בצורה הרבה יותר דומה את המערכת האמיתית. שוב, תמיד יהיו שינויים ותמיד יהיה איזשהו פער בין מערכת אמיתית למערכת דיגיטלית, כי יש תמיד במציאות דברים שאנחנו לא ממודלים אותם או לא רוצים למדל אותם במערכת ממודלת, אבל אם אני מגיע למצב שבו יש לי התנהגות שאני רואה את כל העליות וכל הירידות וזה משקף בצורה מספיק טובה את המערכת שלי, אז אני יכול בעצם להמשיך לשלב הבא. אוקיי, אז ברגע שיש לי עכשיו את המערכת הדיגיטלית שלי, עכשיו אני יכול לבוא ולדבר על בנייה של מודל מתמטי. אוקיי? אז בכלל לייצר את, שוב, המטרה שלנו בעצם בלייצר את המודל הדיגיטלי, זה כדי שאני אוכל עכשיו לבוא ולהגיד, אוקיי, המודל הזה משקף בצורה מספיק טובה את המערכת האמיתית שלי, ולכן תקלה שאני מדל או אני אוסיף בצורה דיגיטלית למערכת הדיגיטלית שלי, בעצם תשקף בצורה יחסיבה את המערכת האמיתית. במקום ללכת למערכת האמיתית ולהתחיל לשבור דברים או לקלקל אותם או כל דבר אחר, אני אומר, אוקיי, עכשיו בוא נבצע את הכל בצורה דיגיטלית, ובוא נייצר מידע שיכול לשרת אותי כדי ללמוד על המערכת בהמשך. אוקיי? אז אני בעצם ממדל תקלות, ומוסיף אותם בעצם לתוך המודל שלי, ובסוף, בחלק מההרצה של המודל, אני יכול לבחור האם אני רוצה למשל סיליק, כן? למשל תוספת של נזילה או תקלה מסוג אחד או שני, האם היא תהיה פעילה או לא פעילה, ואז אני אוכל להריץ סימולציה, פעם אחת שאומרת אותה בצורה תקינה, פעם אחת שעובד בצורה לא תקינה, והנה קיבלתי שתי הקלטות של מערכת תקינה ומערכת לא תקינה, והנושא של איפה שהיא לא תקינה, אני גם רואה גם מה הסיווג שלה או מה הסוג של התקלה שנמצא שם. אוקיי? אז פה יש לי בעצם איזשהו UI, איזשהו אפשרות לבוא ולבחור את כל סוגי התקלות במערכת, כלומר אם זה תקלה בקרנק או בוואלב או ברוד או כל אחד מהאלמנטים האחרים, איפה קורה התקלה, מה סוג התקלה ואיפה הוא נמצא, ובהתאם לזה אני בעצם מעדכן או מכוונן את המודלים שלי של הסימולציה, ועכשיו אני יכול לבוא וגם לראות ולהציג את זה על המודל שלי וגם להריץ את המערכת עצמה. אוקיי? אז מה שרואים פה בעצם זה את מודל הסימולציה, את מודל הסימולציה, את האנימציה שמתקבלת, וכמובן שאני יכול גם עכשיו לבוא ולהקליט את נתוני החיישנים השונים. אז אם נעבור רגע לסביבה של סימולינק, תוכל לראות את זה. שוב, אז יש לי פה את המערכת שהרצתי, ופה אני יכול לראות את ההקלטה של החיישן, כן? ההקלטה של החיישנים השונים. ואפשר לראות גם שהיא זהתה שיש לי פה איזשהו כשל ב-C-Leak, כמו שהגדרתי קודם.
כי לחצתי מקודם על סיליק. אז בעצם המערכת רצה והתקנתי את הנושא, ואני יכול לראות את התוצאה גם של הגרף המתאים. אוקיי? אז זה גרף שמייצא את תקלה מסוג סיליק. באופן דומה אני יכול לעבור על כל שאר התקלות, לייצג אותם, להריץ אותם, ולראות איך אני יכול לייצר את הדאטה סט הזה. עכשיו, ברגע שיש לי מערכת ואני רוצה עכשיו לבוא ולבדוק אותה או להריץ אותה כמה פעמים כדי לייצר בדיקות, אז הרבה פעמים אני רוצה לבוא ולהריץ את המערכת לאיזשהו שלב מסוים, למשל להריץ אותה למשך, לא יודע, שנייה או שתיים או שלוש אחרי שהיא עוברת איזשהו תהליך של סטאפ ראשוני, ואז אני רוצה להתחיל לשנות פרמטרים. תחשבו את זה שאני עושה כמו סימולציה של מונטה קרלו, אני רוצה להביא את המערכת לאיזשהו מצב התחלתי, ומהמצב התחלתי הזה עכשיו אני רוצה לבוא ולהריץ בדיקות שונות או לשנות את הפרמטרים או להזריק תקלות או כל דבר שקשור לזה. אז לאלה מכם שעובדים בסימון, אני כתוב שיש אפשרות לבצע תהליך כזה שאני יכול בעצם להקליט את המערכת או להקליט את המצב שבו היא נמצאת בסוף הרצה, בסוף התהליך הזה של הוורמאפ, ואז בעצם להריץ את המערכת בדיוק מאותה נקודת התחלה. אוקיי? אז זה אנחנו עושים בעזרת שימוש ב-Initial State בתוך האפשרויות של סימולינק. למי כן שלא עושים את זה, אני חושב שבמטלאב או בכל שפה אחרת, אז בוודאי שזה לא משנה. בסוף המטרה שלנו פה היא לייצר כמה שיותר הקלטות או כמה שיותר סיגנלים, כמה שיותר מידע, כדי שנוכל בסוף ללמוד מתוך המערכת הזה, ללמוד מתוך המידע הזה, כדי לפתח את המודל הסימולטיבי שלנו. אוקיי? אז בעצם בצורה כזאת אני יכול פעם אחת להגיע ל-Steady State ואז להריץ המון בדיקות בצורה יחסית מהירה. אוקיי? כמובן שאני יכול גם להיעזר פה בנושא של פארלל קומפיוטינג ולהריץ כמה סימולציות במקביל, אבל בואו נתקדם. אוקיי, אז לאחר הרצאה כזאת יש לי עכשיו 181 הקלטות או 181 בדיקות של הקלטות מסוגים שונים. בכל הקלטה כזאת יש לי בעצם סיווג שמראה לי בעצם את המידע שהקלטתי, כלומר מה היה הערך של כל אחד מהחיישנים. אוקיי, ניכנס רגע, נוכל לראות את זה. הנה הדאטה שלי, אוקיי, הנה הקבצים. אוקיי, אז 181 קבצים שונים. נפתח רק אחד מהם לטובת, רק כדי לראות מה מופיע בפנים. אז בגדול יש לי פה את הנתונים של החיישן, כן, את הזמן, את המדידה של היכן זה בוצע, כן, את השם של המידע, מה היה הלחץ בכניסה, לחץ יציאה, ספיקה ביציאה, הספק של המנוע, והאם הייתה תקלה, ואם כן, מה סוג התקלה שהייתה, סליחה. אוקיי? אז במקרה הזה אפשר לראות שכל המידע הזה, ספציפית בקובץ הזה, זה מופיע לתקלה שקשורה ל-Worn Bearing, כלומר איזשהו מיסב שנשחק. אז בעצם כל ההקלטה הזאת, כל הקובץ הזה בעצם ישרת אותי כדי לבוא ולייצר איזשהו פלוט סינתטי של תקלה מסוג מסוים. באופן דומה יש לי בעצם פה עוד הרבה תקלות מסוגים שונים, ויש לי גם את ההתנהגות הרגילה או התקינה של המערכת. בסדר? אז בעצם פה יש עכשיו את כל הבדיקות וכל הרצות שהרצתי, ובעזרת מטלאב אני יכול בעצם בצורה יחסית מהירה לבוא ולפתוח את כל הקבצים האלה, להריץ אותם, להביא את כל המידע הזה לתוך מטלאב, ולרוץ. אוקיי. מצטער על יכולות הפרזנטציה שלי, הן לא הכי מושקעות שבעולם, אבל בסוף נגיע לאותו מקום. פאופוינט תמיד עשה לי בעיה, בשונה ממטלאב. אוקיי. אז אוקיי, יש לי כל הבדיקות, ובעצם מכל אחד מהקבצים אני יכול לבוא ולהציג את הפלוט הראשון, ועכשיו שיש לי 181 כאלה, אז אני יכול לראות את כל התוצאה של כולם, ומתוך זה להתחיל ללמוד משהו לגבי המערכת. אוקיי? אז במקרה הזה בעצם מה שאני רוצה לעשות זה להתחיל ולייצר פיצ'רים, כלומר לבוא ולהסתכל על המידע הזה, להסתכל על הסיגנלים השונים, ולעשות להוציא איזה שהם אינדיקטורים, איזה שהם מאפיינים, שאומרים לי בעצם מה סוג השגיאה והאם אני יכול לבוא ולעשות ללמוד ממנה משהו לגבי התנהגות מסוימת. למשל להסתכל על סיגנל כזה ולהסתכל למשל על ערך מקסימלי שלו, ערך מינימלי שלו, ערך ממוצע, סטיית תקן, תדירות או קצב שבו אני רץ, תדרים פעילים למשל בתחום, תדרים שהם פעילים באנליה ספקטרלית, עוצמות וכל מה שקשור לזה. אוקיי? אז אם עכשיו אני מסתכל על הערכים האלה בציר הזמן, אז אולי קשה לי להבין מה קורה פה, אבל אם אני ממיר אותם לציר את התדר, אז אפשר לראות, במקרה הזה אפשר בצורה די פשוטה לראות שתקלות מסוג מסוים, אוקיי? אפשר לראות שיש להם התנהגות מאוד ספציפית של שני תדרים שהם פעילים. אוקיי? למשל עבור ליק פי אחד. תקלות מסוג בלוק פי אחד, אז אפשר לראות שיש פה ארבעה פיקים שקורים בכמה תדירויות מאוד ספציפיות. וורן ברינג, אז שוב בציר התדר,
אוקיי, אפשר לראות שיש פה איזושהי תדירות מסוימת שהיא מאוד פעילה, ואם אני בעצם מזהה שאני אקח את הסיגנל של המערכת האמיתית שלי ואני אעביר אותו למישור התדר ואני אסתכל עליו, אז אם אני אגלה פה איזשהו פיק, זאת אומרת שכנראה זה קשור לאיזשהו וורן בארינג. אוקיי? אז בעצם בצורה כזאת אני בא ואני מייצר לי טבלה שמסתכלת על כל ה-181 ארצות שלי, 181 בדיקות שלי, אני מייצר בעצם פיצ'רים, שבמקרה הזה הפיצ'רים בעצם זה תדרים ומה האמפליטודות שיש שם, ובעמודה האחרונה אני מסתכל על סוג התקלה. כלומר, אז כל התקלות, כל ריצות 1, 2 ו-3 למשל במקרה הזה, יש לי פה את הארבעה ערכים של התדרים ושל העוצמות, והן רלוונטיות או משמשות לטובת זיהוי של פולט מסוג ליק P1. בדיקות אחרות, תדרים אחרים, עוצמות אחרות, וזה מתאים לשגיאה מסוג בלוק P1. אוקיי? אז בעצם אני בא ואני אומר, אוקיי, אז המאפיינים שלי או הפיצ'רים שלי בעצם זה התדרים, אוקיי, והעוצמות שלהם. אבל, ואז מה שאני רוצה עכשיו לקחת את הפיצ'רים האלה, ולמצוא האם יש איזשהו מודל, איזושהי נוסחה מתמטית, שאם אני אקח את הערכים האלה, האם היא תדע לבוא ולמפות בין ערכים לבין סוג של שגיאה, כן? כלומר, האם זה עובד בצורה נומינלית, האם זה שהיא תקלה מסוג אחד או תקלה מסוג אחר. אוקיי? במקרה הזה בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים שימוש באלגוריתם של Machine Learning, אוקיי? כלומר, אנחנו לוקחים את המידע הזה, אוקיי? לוקחים את הפיצ'רים שנלמדו פה, מעבירים אותם דרך סט של מודלים מתמטיים שהם ידועים בספרות, כמו עצים, מודלים של SVM, linear regression וכן הלאה, כלומר מודלים של קלסיפיקציה, ובעצם MATLAB בעצם מאמן בצורה אוטומטית את כל המודלים האלה, אוקיי? והמטרה שלנו בעצם בתוך האימון של כל המודלים, בעצם למצוא את המודל שמשקף או מייצג בצורה הכי טובה את ההתאמה בין סוג ההרצה או בין סוג האינדיקטורים, סוג הפיצ'רים שלנו, לבין התוצאה שנמדדה בפועל. אז אם נסתכל על זה, איך אנחנו עושים את זה בתוך MATLAB עצמה, אוקיי? אז הנה כל הדאטה שלי, אוקיי, נפתח אותו רגע רק כדי שנוכל לראות את הערכים עצמם, Algo Training. אז בעצם הדאטה הזה מרכז את כל הפיצ'רים וכל הסוגי תקלות שיש, אוקיי? אז הנה התדרים, פריק 1, פיק 1 וכן הלאה, סוג התקלה, אוקיי? בסדר, וזה עבור מתוך כל ה-181 איברים שיש לנו, כן? אז בעצם לכל קובץ כזה יש את המאפיין הייחודי של התקלה הייחודית ואת התדרים הפעילים שהיו שם, מתוך אותו ניתוח FFT, אוקיי? עכשיו אתם רוצים לקחת את המידע הזה ולמצוא איזשהו מודל מתמטי שבהינתן התדרים והפיקים ימצא לי איזשהו קשר לסוג התקלה וכל מה שקשור לזה. אוקיי? אז לטובת ככה אני יכול פשוט להיכנס לתוך ספרה של אפס, ופה אני אעשה שימוש בכלי שנקרא Classification Learner, הוא שייך למוצר שלנו שנקרא Statistics ו-Machine Learning, אוקיי? ומה שהוא עושה בעצם זה מאפשר לי לעבור בצורה די פשוטה, גם אם אני לא מומחה גדול של משין לרנינג, ואני חושב שאחד יתרון בבטאפ שאני לא צריך להיות מומחה גדול במשין לרנינג, אני יכול פשוט לבוא להגיד לו, אוקיי, הנה הדאטה שלי, בוא תריץ סט של מודלים ותיתן לי תוצאה של מה החישוב הנכון. אז זה מה שאני אעשה כרגע, אז אני פותח קלאסים קשר, פותח איזשהו סשן חדש, אומר למטלה בעצם איפה נמצא הקובץ שעליו אני רוצה לעבוד, במקרה הזה אני אבחר את האלגו טריינינג דאטה, אותו מידע שפתחנו קודם. MATLAB מזהה בעצם שיש לי פה את כל הפרדיקטורים, שזה אותם התדרים והערכים, ויש לי פה את הרספונס, שזה הפולט, שזה מה שאני מנסה בעצם לזהות. אוקיי? לוחץ על סטארט סשן, ועכשיו בתוך הכלי הגרפי הזה אני יכול לבוא ולבחור את סוג המודל שאני רוצה לעבוד איתו, או רוצה לאמן אותו. אוקיי? פשוט בוחר מתוך רשימה. למשל מתוך הרשימה הזאת אני אבחר את linear SVM, אוקיי, ואני פשוט לוחץ על train. בסדר, אז פחות חשוב לי איך עובד linear SVM ומה הוא וכן הלאה, כי בכל מקרה הרבה פעמים במשין לרנינג עושים סוג של ניסוי וטעייה, ואנחנו באיזשהו מקום רוצים לבדוק כמה שיותר מודלים מתמטיים, כי יכול להיות שמודל אחד מתאים למקרה מסוים ופחות מתאים למקרה אחר, אז אני מראה את זה ואני רואה שלינאר SVM נתן לי דיוק של אחוז דיוק של 55.8%, אוקיי? ניקח מודל אחר, למשל ניקח איזשהו קורס KNN, עכשיו נריץ גם פה את התהליך של הטריינינג, בטרנינג זה לוקח ממש כמה שניות להריץ כל מודל כזה, אולי ניקח עוד איזושהי דוגמה אחת של עץ, אוקיי, רק כדי לראות איך זה, אוקיי, אז הנה בדקתי כמה מודלים מסוגים שונים,
והנה זה רץ, ותכף זה כנראה יסיים. אוקיי, 99.4%, כלומר במקרה הזה, עבור המערכת הספציפית שלי, כנראה שעץ מסוג אנסאבו יכול לתת לי זיהוי או חיזוי יותר טוב של התנהגות של המערכת. כמובן שאני לא חייב להריץ אותה בצורה עדנית אחד אחרי השני, אני חושב שיכול לבוא לרשימה ולבחור את כל המודלים הקיימים, ויש לי פה רשימה של כל המודלים, ופה ברגע שאני חץ על טריין, אז ייקח לי כמה דקות, בסוף אני אגיע, והוא יבחר לי את המודל המתמטי שמשקף בצורה הכי טובה את המערכת שלי, בהינתן התוצאות הרלוונטיות. ברגע שסיימתי, אני לוקח את המודל, בוא נניח שזה המודל הזה, פשוט יכול ללחוץ עליו ולבחור אותו, וללחוץ על אקספורט, כלומר לבוא ולייצא את המודל הזה בתוך סביבת מטלאב, או לפונקציה מטלאבית שאני אוכל להריץ אותה בהמשך כדי לשחזר את המערכת מחדש, או ממש לאינסטנס של המודל, למשל איזשהו פרמטר שאני אוכל להריץ על מידע חדש, ואז הוא ייתן לי בעצם תשובה של מה סוג המודל או מה סוג התקלה שקשורה לסיגנל שנזרקתי בכניסה. אוקיי? אז בעצם עשיתי אימון של כל המערכת שלי, ראיתי את המודל שהכי מתאים, ועבור כל מודל כזה אני יכול גם לבוא ולקבל את מה שנקרא Confusion Matrix. אוקיי? אז יש לי סט של אינדיקטורים שאומרים בעצם מה, אוקיי, הצלחתי לשחזר פה רק 30% מהמערכת, אז אפשר לראות בעצם מה היו הסוגים של התקלות, או איפה המערכת התבלבלה, או מה היה קשה לה לזהות. אז במקרה הזה אפשר לראות למשל, שתקלה מסוג leak P1, הרבה פעמים היא זוהתה בתור תקלה של בלוק P1, אוקיי? או משהו שעבד בצורה נומינלית, זוהה לפעמים בתור תקלה. כלומר, המודל הזה באמת לא הצליח למצוא דווקא את רוב התקלות שקשורות לתקלה מסוג בלוק P1. מצד שני, המודל הזה, המודל אנסמבל, אפשר לראות שמאחר וגם האחוז דיוק שלו יותר גבוה, אפשר לראות שפה הוא כמעט בכל מצב הצליח לשחזר כל מה שהיה במציאות בלוק P1, באמת זיהה אותו בתור בלוק P1. היה פה מצב אחד שבו היה וורן בארינג אחד שזוהה בטעות בתור ליק P1. אוקיי? אז פה אפשר לראות באמת שזה כאן חלה בלבול. אוקיי? וזה יכול לשרת אותי כדי בהמשך לבוא ולמצוא מודל יותר טוב, או יותר מתאים, או יותר מדויק. אוקיי? אז זה בעצם אפשר לראות פה בעזרת ה-Confusion Matrix. אוקיי? עכשיו ברגע שעשיתי את זה ובעצם הצעתי את המודל שלי, אפשר לקחת את המודל המתמטי הזה, אוקיי? עדי אותו export model, ואני יכול לשים אותו בתוך הסימולציה ולראות עכשיו איך המערכת מגיבה. אוקיי? אז בתוך מודל הסימולציה שלי, אני יכול לבוא ו... אוקיי? ואז יש לי פה בעצם תת בלוק, אוקיי? שפה בעצם אני שותל, פשוט שותל את הקלאסיפייר שלי, את אותו מודל מתמטי שבניתי. אוקיי, אז עכשיו זה הפך בעצם בלוק בתוך סימולינק, שמבצע גם פעולה של FFT כדי לבוא ולקחת את הסיגנל המקורי שלי, כן? ולהמיר אותו לכל התדרים וכל מה שקשור לזה, וגם להריץ את תהליך הקלסיפיקציה, בסדר? אז פה בעצם בתוך שורות הקוד, אפשר לראות את הקריאה לאותו פרדיקטור, כן, אותו מודל מתמטי שעשיתי, כדי לבוא ולהריץ את זה בצורה מתאימה, ובעצם לשלב את זה כחלק מהסימולציה. אז בעצם הכפתורים האלה שאנחנו רואים פה בסימולציה, כן, אותם כפתורים שמציגים את סוג התקלה, הם בעצם התוצר או התוצאה של המודל המתמטי שאימנו, כדי לבוא לראות האם חלה תקלה או אם יש שינוי באיזשהו סיגנל, אז בעצם לאיזה סוג של תקלה זה מתאים. אז בעצם בצורה כזאת אני בא ואני בודק עכשיו את הדיאגנוסטיקה הזאת בסימולציה, וכמובן שבהמשך אני אוכל גם לבוא ולהריץ את זה גם ב-real time, פשוט על ידי השמה שלה או יישום שלה בתוך איזשהו מעבד כזה או אחר. אוקיי? אז אם אני חוזר רגע על התהליך שעברנו, אוקיי, התהליך שהצגתי לכם, אז בעצם ראינו שבעצם ביצענו את הנושא הזה של בנינו מודל דיגיטלי, בעזרתו או השתמשנו במודל הדיגיטלי כדי לבוא ולייצג סיגנלים מסוגים שונים, אימנו מודל של פרדיקציה, אוקיי, ושילבנו אותו בעצם כחלק מהסימולציה שלנו. אוקיי? בסדר, עכשיו כמובן שככל שיהיה לנו דאטה אמיתי שאני מקבל מהשטח, אז מה שאני רוצה לעשות זה לקחת באמת דאטה אמיתי הזה ולבוא ולחייל או לכוונן את המודל הדיגיטלי שלי כדי שתמיד יהיה כמה שיותר קרוב למערכת האמיתית. אז עכשיו אני יכול לקחת את החלק הספציפי הזה שאימנתי כרגע, אני משלב אותו במערכת האמיתית שלי, ממשיך לאגור דאטה, ככל שיש לי יותר דאטה אני יכול לבוא ולאמן ולחייל ולכוונן את המערכת האמיתית שלי בצורה יותר טובה, ובהמשך, עוד פעם, ככל שיעבור יותר זמן, ככה המודל הדיגיטלי שלי גם יהיה יותר קרוב למציאות, וגם ישקף בצורה טובה את המערכת עצמה. אוקיי,
אז זה בעצם השלב הזה שרציתי להראות לכם, בעצם איך אנחנו עושים שימוש במערכת כזאת. כמובן שאפשר לקחת את המודל המתמטי הזה שמצאנו, ואפשר לבוא ולהפוך אותו לקוד אוטומטי וכל מה שקשור לזה כדי לשלב אותו במערכת אמיתית, אבל זה אולי נושא לשיחה אחרת. נעשה עכשיו איזה דקה הפסקה, ואז, או דקה הפוגה, ואז נעבור על השאלות שלכם, ואז נתייחס לשאלות ששאלו לכם. יש לכם שאלות שאלו לכם כרגע, אז תרגישו חופשי לשאול אותם בתוך הצ'אט. אוקיי, אז יש מגוון מאוד מעניין של שאלות. אז קודם כל שוב, אז המצגת זמינה לכם בעצם בתוך ההנדאוט, צריכים לקחת אותו בפורמט של PDF. הקלטה של הסרטון הזה כמובן תעלה לאתר שלנו, תוכלו להגיע דרך החלק של הוובינארס, ותוכלו לראות את זה, או לחברים שלא הגיעו או כל דבר אחר, כמה שהסרטון הזה יהיה זמין. היו כמה אנשים ששאלו לגבי נושא הזה של, אוקיי, עכשיו ברגע שלקחתי את המודל הזה, איך אני מטמיע אותו במערכת האמיתית, ואיך אני בעצם ממיר את זה מפורמט מטלבי לפורמט של קוד שיכול לרוץ על מערכת אמיתית. אז פה עוד פעם, יש כחלק מהפתרון של מטלאב, יש כל מיני כלים שמאפשרים לעשות deployment של אלגוריתם מטלאבי, אז אפשר ממש לבוא ולייצר קוד C או C++ בצורה אוטומטית, אפשר לייצר קוד HDL שמתאים לשילוב במערכות של FPGA'ים, ואפשר גם, אם אני רוצה לבוא ולשלב את זה במערכת, לא יודע, של שליטה ובקרה, אז אני יכול גם לייצר DLLים ולשלב את זה בתוך תוכנת מעטפת. זה קצת היה פחות המיקוד של הסרטון הזה היום, של הוובינר היום, אבל אם זה מעניין, אם זה מעניין אתכם, אז כמובן שאפשר לבוא לראות סרטונים אחרים שלנו ולראות אותם. מי ששאל, האם אני צריך להיות מומחה של Machine Learning כדי לעשות שימוש בכלים האלה? אז בהחלט לא. כמובן שכדאי שיהיה רקע תיאורטי בעולם של Machine Learning, אבל אני חושב שכמו שניסיתי להראות לכם במהלך הסרטון עצמו, בעצם זה שאם אתם יודעים מה המטרה ומה המשימה שלכם, מה אתם רוצים לעשות, אז MATLAB, המטרה של MATLAB בעצם לאפשר לכם לבצע את המשימה הזאת בצורה כמה שיותר פשוטה, על ידי אותו גוי, אוקיי? כמובן שאפשר גם, יש גם את הקוד שנמצא מאחורי הקלעים, אבל בחירה במודלים מסוגים שונים, הרצה שלהם וכן הלאה, זה שיטות שכל מי שעוסק במשין לרנינג בעצם מכיר ועושה, רק שפה אתם פשוט בוחרים את זה מתוך תפריט, במקום להתחיל לכתוב את הקוד ולממש אותו מחדש מההתחלה. מי ששאל אם אנחנו יודעים להדבר מודלים של SolidWorks לתוך MATLAB או לתוך SimSafe, כמו שראינו קודם, אז כן, בהחלט אפשר לעשות את זה, אנחנו יודעים לבוא ולמשוך או לייבא בעצם מודלים של תוכנות טיב"ם, זה יכול להיות מודלים של SolidWorks, זה יכול להיות של Inventor, יכול להיות עוד כל מיני תוכנות שנמצאות וזמינות, ואנחנו בעצם לוקחים את כל המודלים המכניים האלה ויודעים להביא אותם ולהפוך אותם בעצם בצורה די פשוטה למודל של SimScape, שאפשר רק כך לבוא ולהריץ אותו, כאשר המטרה המרכזית אולי שווה להוסיף פה היא לנושא של בקרה, לנושא של סימולציה או בנושא של אינטגרציה של כמה רכיבים בצורה ספציפית. פה אולי גם כדאי להגיד שגם אם אתם עובדים בעולם של טיב"ם חשמלי, לא יודע, במערכות של ספייס או דברים כאלה, אז גם פה אפשר להביא מודלים של ספייס ולשלב אותם כחלק מהסימולציה. מבחינת האצה, או לגרום, אם זה רץ לאט מדי או כל דבר אחר, אז שוב, אז יש כל מיני כלים וכל מיני תהליכים שאפשר לבוא ולהריץ בצורה כזאת. יש לנו כלים שמאפשרים הרצה מקבילית על גבי המחשב הספציפי שלי, האישי שלי. אפשר גם להריץ את זה בענן, אפשר לשלב את זה בצורה של עוד פעם של deployment, להריץ את זה על כמה קורים, להתחבר ל-AWS או אג'ור, השמיים הם הגבול, אוקיי? ושוב, יש עוד הרבה שאלות שהן קצת עמוקות מדי, ונשמע לי שהן קצת יותר פרטניות, אז אולי לא נפרט עליהן כאן. אז אולי רק נחדד שבאמת, אם יש לכם עוד שאלה או משהו כזה שאתם רוצים לקבל עליו עוד מידע, או להיפגש ולדבר על נושאים ספציפיים שלכם, אז בהחלט נשמח לעשות את זה, תוכלו להתקשר אלינו, או לשלוח מייל, כמובן למייל שלי שמופיע גם בתחילת המצגת, אוקיי, נחזור אליו לפה, או שתוכלו גם להתקשר אלינו, בואו נוסיף את זה גם לפה, לכתוב את הטלפון, ל-03-766-0111, אוקיי,
וכמה כמה מהשמות אני מזהה מהאנשים שנרשמו, אז אתם יודעים שאנחנו נשמח לעבוד איתכם ונשמח להיות איתכם בקשר לגבי נושאים עתידיים. אם אגב יש נושא שלא נגענו בו, או אתם רוצים שנשוחח עליו, רוצים לראות איזשהו וובינר בנושא הזה, או להיפגש, או חושבים שיכול להניע גם אנשים אחרים, אז גם אני אשמח אישית לשמוע על זה, כדי שנוכל, אני או אחד מהחברים לצוות, יכול לבוא ולהראות לכם סרטון שמתאים לזה. אז בזאת אני רוצה להודות לכם על שהשקעתם את הזמן והגעתם לוובינר שלנו היום. פעם ראשונה שלי, אז מבחינתי עבר בהצלחה. וזהו, נשתמע, אני אשמח להיות לכם בקשר גם בעתיד. ואולי נושא אחרון, אלה מכם שלא קיבלו הזמנה או לא יודעים שזה קיים, אז ב-26 למאי יש לנו כנס, את הכנס השנתי שלנו לכל קהילת משתמשי מטלה וסימולינק. שם תוכלו לבוא וגם לראות איך עושים דברים כאלה במציאות, גם לשמוע מעמיתים אחרים, מקולגות שלכם, איך בעצם עובדים במטלה וסימולינק בשביל לעשות את זה, וגם לראות חידושים בכלים שלנו. אוקיי? אז נשמח לראות אתכם ב-26 למאי. אז תודה והמשך יום מהנה.